תואר ראשון, נכון? כן. אבל שאתה לא מאלה שמתאבדים. לא. בוא תשב, בוא נצא. לא רוצה. מי עושה אתה? אני היום בחופש, יש פה את המורה שלי. מייק, מכיר אותו? Mike. Listen. You see here? Yeah. מפה, כמה גודל הקעקוע בדיוק? ככה. כן, סיגרות שלי. כמה אפירה, אל תאפיר על הרצפה, הנה סיגרות שלך נראה. אוקיי, תודה רבה. מה עושה לי? הוא רוצה להרגיע אותך. הוא יעשה לי אדם, אז זה צלם. מה הוא עושה? What is your name? Moreno. Your name? No, בואנו! רגע, שנייה, בסדר, לא אמרתי שלא, אבל איך אתה עושה, אפשר? ואם לא יוצא לך ישר? הרסתי את זה. tell him. לא, רגע, שנייה, אני בחייאת... תקשיב שנייה. בסדר, רגע, שנייה, נו. בסדר, אני לא מפחד או משהו כזה. אבל מה הוא ישר... אתה לא תקרדיט. מה אתה לא תקרדיט? אתה רוצה כל כך... בוא נעשה את המעלה, בוא רגע, שנייה, לא, רגע, בוא שנייה, סבלנות, דקה. one moment, למה אתה? אני? Your lights must sit here. To empty? Crazy? No, you must sit here. See what you're doing? You think? Wait a minute, please. What do you want? Please. No. אני נצא לו לאנשים כאלה. רואה מה לוקח למקדח, נו. זה מגדחה? לא, רגע, אני יצאת לקח רוני. עושה לי ככה, רגע, שנייה. סבלנות, שנייה, אני לא מתעצבן, זה נגמר בלב. רגע. אתה רוצה שאני אשב עכשיו? שב, תרגע. בטן, אני אעביר לו את הלב.